היי, טוב שאתן כאן. בואו נפתח את הבוקר באנרגיה חדשה וברגע קטן של חיבור לעצמכן, עם אפירמציות מודרכות לפתיחת היום. אני אוביל אתכן דרך סדרת משפטים שמכוונים את התודעה, משפיעים על האנרגיה והמציאות שאתן יוצרות בחייכן. כשאנחנו חוזרות על משפטים טובים, שוב ושוב, בקול או בשקט, המוח מתחיל ליצור דפוסי חשיבה חדשים ובריאים, תוך שחרור הרגלים ישנים שכבר לא משרתים אותנו. כדי להעצים את ההשפעה, מומלץ להאזין לקטע הזה כל יום, במשך 21 ימים. אני אחזור על כל אפירמציה פעמיים, ואשאיר לכן רגע לחזור אחריה בעצמכן, בקול או בלב, בדרך שהכי נכונה לכן. אני בוחרת להתחיל את היום באור. אני בוחרת להתחיל את היום באור. אני נפתחת להזדמנויות חדשות. אני נפתחת להזדמנויות חדשות. אני משחררת מה שלא משרת אותי יותר. אני משחררת מה שלא משרת אותי יותר. אני מקבלת את העבר ומשחררת אותו. אני מקבלת את העבר ומשחררת אותו. הכל קורה לטובתי. הכל קורה לטובתי. אני הכותבת של הסיפור שלי. אני הכותבת של הסיפור שלי. אני מוקפת באנרגיה שמרימה אותי. אני מוקפת באנרגיה שמרימה אותי. שפע זורם אליי בקלות. שפע זורם אליי בקלות. אני יודעת שהעולם פתוח בפניי. אני יודעת שהעולם פתוח בפניי. אני אוהבת את מי שאני הופכת להיות. אני אוהבת את מי שאני הופכת להיות. אני מודה על מה שיש ועל מה שבדרך. אני מודה על מה שיש ועל מה שבדרך. אני פתוחה לקבל ניסים קטנים היום. אני פתוחה לקבל ניסים קטנים היום. אני מאפשרת לעצמי מנוחה ורוגע. אני מאפשרת לעצמי מנוחה ורוגע. אני ראויה לטוב. אני ראויה לטוב. אני בוחרת לראות את היופי שבי. אני בוחרת לראות את היופי שבי. אני נותנת לעצמי מקום להירפא ולהתחדש. אני נותנת לעצמי מקום להירפא ולהתחדש. הגוף שלי ראוי לאהבה. הגוף שלי ראוי לאהבה. אני אוהבת את עצמי. אני אוהבת את עצמי. אני מאמינה בעצמי. אני מאמינה בעצמי. אני ראויה להצלחה. אני ראויה להצלחה. אני מרגישה שלווה ואיזון בגוף ובנשמה. אני מרגישה שלווה ואיזון בגוף ובנשמה. אני מוכנה ליום מלא בטוב. אני מוכנה ליום מלא בטוב.
תרגלו את האפירמציות האלה מדי יום, או בכל רגע שבו אתן רוצות להתחבר לעצמכן מחדש. שינויים קטנים יוצרים מציאות חדשה, שולחת לכן אור, אהבה ורוח.